תודה רבה לכולם, לארגון ושהופכנו לאירוע. אני רון, שותף של רוני רוטנפלד ורון גרוס, שותף המלך רוטנפלד בביטקוין, שהוא אקסצ'יינג' ביטקוין ישראלי, תכף נבין מה זה. ובאתי להסביר לך קצת מה זה ביטקוין, למה זה טוב, אנחנו עובדים עם זה. ביטקוין זה תחום מאוד מאוד רחב, אפשר לדבר עליו שעות, שבועות, כמה שיש לכם זמן. הבנתי פה שיש לנו רק חצי שעה, אז אני אנסה ככה לתמצת ובאמת להעביר את הבסיס. אפשר לשאול מספר שאלות ככה תוך כדי, אבל לפעמים אני אקטע אתכם ואז נעביר אולי חלק לסוף. בואו נראה את זה יזרום. אוקיי, אז סתם קצת תמונת מצב היום לפני שאני אכנס. ביטקוין הוא מטבע דיגיטלי מבוזר חדש יחסית, בין 4 שנים. השווי שוק שלו הוא 500 מיליארד דולר היום. כלומר, שווי שוק, אם לוקחים את המחיר של ביטקוין אחד, כפול מספר המטבעות שיש בשוק, זה 500 מיליארד דולר. יש כ-150 או 200 אלף משתמשים, קשה קצת לספור את זה, אבל זה הסדרי גודל. יש הרבה מאוד עסקים שמקבלים ביטקוין, כל חודש נוספים עוד כמה וכמה עסקים גדולים, קטנים, וורדפרס הודיעו לאחרונה שמקבלים, רדיט הודיעו, ניימצ'יפ למי שמכיר, זה איזשהו DNS רגיסטור, דומיין רגיסטור. ויש אפשר לקבל גם תרומות בביטקוין, כן? ויקיליקס, למי שמכיר, זה חברה או גוף שקשה להם לקבל תרומות באמצעים סטנדרטיים, יש עליהם איזשהו חסם או מעצורים על ידי ממשלת ארצות הברית וגופים מסחריים שונים, פשוט עוצרים את הזרימה של כסף אליהם, אבל בביטקוין הם יכולים לפרסם כתובת ביטקוין, וכל מי שרוצה יכול לשלוח אליהם כסף. יש מאמרים אקדמיים בתחום, יש כל מיני דוחות של גורמים רציניים, גופים רציניים כמו ה-FBI, ה-ECB, שזה European Central Bank, וכו'. אז מה זה ביטקוין? קודם כל, ביטקוין דה פקטו זה currency, כן? מעבר להגדרות לגליות שונות ואחרות שיש לכל מיני מדינות, הוא מתנהג כמטבע, אוקיי? זה משהו שאפשר לקחת ולקנות או להשיג או לקבל כמשכורת, ולהעביר אותו לעסקים תמורת שירותים. אוקיי? או לבני אדם. זה משהו שאפשר להעביר מבני אדם לשני, ויש לו ערך. יש לו את כל התכונות הרגילות של קרנסי, שאני לא עכשיו אכנס ואפרט מה עם כל התכונות האלה, אבל פשוט מתנהג כמו כל קרנסי אחר. מלבד כמובן העובדה שקרנסי מסורתיים שאתם מכירים, יש להם איזשהו אבא, יש מישהו שמנפיק אותם, וביטקוין אין. אין לו נקודה ריכוזית, מבוזר לחלוטין. הערך של הביטקוין הוא נקבע בכל רגע על ידי היצע וביקוש, יש אנשים שרוצים לקנות, יש אנשים שרוצים למכור, איפשהו ביניהם זה הערך. ביטקוין הוא כמובן דיגיטלי, ה-ownership עליו זה בעצם איזשהו מידע דיגיטלי שאומר למי יש איזה ביטקוין, וכשאני אומר למי אני לא מתכוון לבן אדם, אלא לפרייבט, לאיזשהו זהות דיגיטלית. אני אנסה לפרט על זה בהמשך. בדרך כלל משתמשים בו באינטרנט, זה השימושים הנפוצים שלו, הזכרתי דוגמאות לכמה אתרים, אבל הוא לא מוגבל רק לאינטרנט, אני יכול לשלם איתו בסמארטפון שלי, לפני שבוע הייתי במסעדה בתל אביב בשם בר קיימא, קניתי שם בירה ושילמתי שם בביטקוין, בסמארטפון. יש איזשהו קונספט שנקרא פיזיקל ביטקוין, שאני לא אכנס אליו, אבל בעיקרון זה איזשהו ייצוג פיזי אמיתי של ביטקוין, לא נכנס אליו בכלל, וביטקוין מבוסס על קריפטוגרפיה. אני אסביר מאוד בקצרה את העקרונות הקריפטוגרפיים שלו, ממש בקצרה, אולי בהמשך. ביטקוין הוא מבוזר, כפי שציינתי, אין חברה ביטקוין בעם, אין מישהו שיוצר, מישהו אחד שיוצר את הביטקוין, אין מישהו ששולט עליו. כל המימוש שלו וכל הצורה שבו הוא עובד היא פומבית לחלוטין, אוקיי? אופן סורס כמובן, והרשת שמתפעלת אותו ומריצה אותו היא ביר טו ביר, כמו ביטורנט למשל. ובעצם הוא עובד לפי צדדים או גופים שונים או גורמים שונים בעולם שכל אחד עושה מה שטוב לו, עושה מה שבא לו עם האינטרסים שלו וכתוצאה משיתוף פעולה לא מסודר, אלא פשוט זה emergent property, כמו שהרשת הביטקוין נוצרת כתוצאה ממה שכולם עושים. ביטקוין הוא המטבע הראשון או התופעה הראשונה שבעצם יש לה את התכונות האלה. מאז שהוא נוצר לפני 4 שנים, אז בשנתיים האחרונות התחילו לבצר כל מיני מתחרים שלו או ניסויים על בסיס ביטקוין. כפי שציינתי, הוא אופן סורס, לכן מאוד קל לקחת את הקוד שלו, לשכפל ולשנות איזשהו פרמטר. למשל בביטקוין יש 21 מיליון מטבעות,
אז יש מטבע אחר שהחליט שהוא רוצה שדווקא יהיו אצלו 84 מיליון דולר. אז הוא שינו איזשהו פרמטר. יש איזושהי, יש הרבה וריאציות על הנושא, ביטקוין הוא הראשון, הכי גדול, כל שאר המתחרים שלו ביחד הם פחות מאחוז אחד מהשוק הזה של ה-distributed cryptocurrency. הביטקוין הומצא ב-2008 על ידי שם בדוי, בן אדם שכביכול קרא לעצמו סטושי נקמוטו, שם יפני, לא ברור אם זה בן אדם, יכול להיות שזה קבוצה, לא ברור אם זה יפני, הוא מסיבות מובנות רצה, בחר להסתיר את הזהות שלו, אוקיי? ובעצם כשהוא נוצר הוא היה איזשהו מאמר אקדמי שאותו סטושי פרסם, שלח את זה לאיזו רשימה קבוצה של קריפטוגרפים, ב-2009 הוא הביא מימוש ראשון של הפרוטוקול הזה, ומאז זה התחיל לרוץ. אז ממש בקצרה על איך בפועל משתמשים בזה, יש מספר קליינטים אופן סורס שניתן להוריד, אפשר למצוא אותם ב-bitcoin.org, צריך לבחור אחד מהם, וקצת שאלה איך בוחרים איזה קליינט לעבוד איתו, אבל כולם טובים, כולם עובדים. מורידים איזשהו קליינט כזה, הקליינט הזה יודע לייצר כתובות, שהכתובות האלה בעצם הן בבעלותך, ואז מספיק שתיתן את הכתובת כזאת למישהו, והוא יכול על סמך כתובת להעביר לך כסף, אוקיי? אל הכתובת הזאת. אתה גם, אגב, לא צריך להיות, אתה לא צריך להיות אונליין, אתה לא צריך להיות מחובר, ברגע ששלחת לו את הכתובת, או פרסמת אותה באתר שלך, זהו, הוא יכול, כל מי שרוצה בעצם יכול להעביר לך כסף לכתובת הזאת. והוא בעצם בשביל לשלוח לך את הכתובת, לוקח את הכתובת, בשביל לשלוח לך את הביטקוינס, הוא לוקח את הכתובת שהכנת לו, מדביק אותה, עושה קובי פייסט לתוך הקליינט אופן סורסי שלו שהוא הוריד, הוא אומר כמה הוא רוצה לשלוח לו ולוחץ על סנד. אין פה שום מעבר עם בנקים, שום תפסים למלא, פקסים, שיחות עם הפקיד, זה פשוט אופן סורס וזה עובד. אז כמה מסיבות שבגללם בעצם ביטקוין מוצא. בביטקוין, כפי שציינתי, אין צורך בשום third party בשביל לבצע העברה. אני יכול להעביר למי שאני רוצה, לאיזה בן אדם שאני רוצה, לאיזה ארגון שאני רוצה, בלי שאף אחד בדרך יתחיל לבוא ולנגוס לי בצורת עמלות, או להגביל אותי, או לעשות כל מיני דברים, או לעכב לי את התשלום. בניגוד כמובן למערכת הבנקים המסורתית, שהעברה בנקאית לחו"ל לוקחת מינימום יומיים, שלושה, זה יכול גם למערך יותר. ויש גופים שאי אפשר פשוט להעביר להם כסף, לטוב ולרע. בביטקוין נורא קל לבוא ולשלוח כסף ולקבל כסף. העמלות הן לא אפס, אבל הן זניחות. כלומר, אפשר להעביר 200 אלף דולר מפה לשנה ולשלם על זה סנט. אין נקודת קשר מרכזית אחת, אין חברה, אין מקום שבו יושבים השרתים של ביטקוין שאפשר לבוא לפשוט עליהם ולסגור את זה, זה פשוט לא עובד ככה, כל השרתים מפוזרים על כל העולם. יש כמות מוגבלת של ביטקוינס, כלומר היום יש 11 מיליון ביטקוינס ויש להם איזשהו קצב ייצור מסוים שגורם לזה שאף פעם לא יהיו יותר מ-21 מיליון מטבעות, אוקיי? אני לא אכנס בדיוק ללמה ואיך ומי מחליט את זה, אבל הפרוטוקול, כפי שהוא כתוב, והוא לא יכול להשתנות, דואג לזה שלא יהיו יותר מ-21 מיליון מטבעות כאלה. כאשר חשוב לציין בהקשר הזה, שכל מטבע בעצם ניתן לחלק אותו כמעט כמה שרוצים, כלומר שמונה ספרות אחרי הנקודה, אפשר להעביר מיליונית ביטקוין מבן אדם לבן אדם. אז זה שיש רק 21 מיליון מטבעות, זה לא מגבלה אמיתית שמהווה איזושהי קושי. עכשיו, זה שיש 21 מיליון מטבעות, זה כן יתרון, למה זה נרשום פה ביתרונות? כי בעצם בניגוד לכל הפיאט קרנסי שאתם מכירים, השקל והדולר וכל המטבעות האחרים, אין לכם פה איזה נגיד בנק ישראל או מישהו בפדרל רזרב שמחליט מסיבותיו אי אלו לבוא ולהדפיס עוד כאלה, כמו שממשלת ארצות הברית עושה המון. כן, היום הם מדפיסים טון הכסף, אני לא נקוב מספרים כי אני לא זוכר, מדפיסים טון הכסף כל יום. בביטקוין יש איזשהו ייצור של כסף, אבל הוא מאוד מוגבל, מאוד ידוע ומאוד צופי, הוא לא יעלה על 21 מיליון מטבעות. בעצם יש פה איזשהו חסם כנגד האינפלציה. אין צ'ארג'בקס. צ'ארג'בקס, למי שלא מכיר, זה כשאתם קונים משהו באתר אינטרנט, ואתם פתאום אחר כך באים ואומרים, אחרי שקיבלתם את המוצר, אתם אומרים, לא קיבלתי את המוצר, אני לא יודע מה זה, תבטלו את החיוב הזה. ואז בעצם בעל חנות ששילמת לך את המוצר, הפסיד, כי חברות כרטיסי אשראי ופייפל, כולם תמיד מצודדות בקונה, שזה לפעמים מצוין לצרכנים,
רע לבעלי העסקים, ובסוף זה מבטא באיזשהו עלות בכל המנגנון הזה. עלות שאותם בעלי עסקים מגלגלים על הצרכנים. כלומר, המוצרים שלכם עולים יותר, כי יש גורמים מסוימים שמנסים לרמות את בעלי החנויות שאתם קונים. אפילו אם אתם ישרים ולא מנסים לרמות אף אחד. אז בביטקוין אין צ'ארג'בקס, כל פעם ששלחתם ביטקוין משהו, הטרנזקציה הזאת היא סופית. כמובן שהמטבע הוא בינלאומי, לא צריך ל... ברגע שיש לכם ביטקוין, או לצורך העניין, אם כל העולם היה עובר לביטקוין, לא היה צריך מטבעות אחרים, לא היה צריך לפני כספים, לא היה צריך חיכוך והעמלות שבדרך. ביטקוין הוא חצי אנונימי, אני לא אנסה לבטא את המילה, הוא חצי אנונימי. מה זה אומר חצי אנונימי? זה אומר שבעצם כל העברות של ביטקוין הן מכתובות ביטקוין אחת לשנייה, הן לא מאנשים, הן לא מאימיילים, אלא מכתובת שאולי אין לה אף קישור לבן אדם, כלומר אני יכול לפתוח עכשיו 1,000 כתובות כאלה ולעבוד איתן. הוא חצי אנונימי כי אפשר לפעמים לעלות על לעשות הקישור הזה, כלומר אם פרסמתי באתר של החברה שלי או בבלוג שלי את הכתובת שלי, אז בעצם כולם יודעים שהיא שלי, ואז אפשר לבוא ולהתחקות אחריה ולראות מה קורה שם. כל העסקאות שמתבצעות בביטקוין הן פומביות. מה הכוונה פומביות? ידוע בדיוק איזה כתובת שלחה כמה ביטקוין לאיזה כתובת אחרת. אוקיי? לא ידוע, כאילו, השאלה אם אפשר לקשר את הכתובת לבין אדם או לא, זה תלוי באיך משתמשים בזה. אוקיי, אז על הגבול של ה-21 מיליון מטבעות כבר דיברתי, יש היום 11 מיליון וממשיכים להיווצר כל הזמן. היום כל ביטקוין שווה בערך $45. ואפשר לציין אותם בדיוק של 8 ספרות. 48. מה? 48. דולר. מעולה. אתה העלית יותר. כן. כן, אנשים פה קנו בחדר עכשיו, אני יודע. כן? אני לא הבנתי. אנחנו אמרנו שאין איזה שהיא ערך... It doesn't have any intrinsic value. It doesn't have like gold that backs it. How do you establish what the worth is? Whatever Why? People want, מה שאנשים, אפשר בעברית? כן, כן. מה שאנשים, השאלה הייתה אם מאיפה מגיע הערך, אין איזה שום ערך אינטרינזי. התשובה מאוד פשוטה, גם לדולר וגם לשקל אין ערך אינטרינזי. פעם לדולר היה גיבוי בזהב, היום אין. דולר שווה בדיוק מה שאנשים חושבים שהוא שווה, וביטקוין שווה כמה שאנשים חושבים שביטקוין שווה. מי כאלה שאלה? כן. עכשיו, מי נסתם יש פה... יש פה קהילה יחסית קטנה של משתמשי ביטקוין, כן? לכן הערך יותר משתנה, יותר וולטילי. הדולר הוא נחשב יחסית יציב, מטבעות גדולים הם נחשבים יציבים, אבל זה לא, הבעיה לא אינהרנטית בעצם הביטקוין, אלא פשוט בכמות המשתמשים הנוכחית שלו. כן. עוד שאלה, אבל יש הבדל אחד מהותי, כן בין מטבע של מדינה לביטקוין, זה הנושא של הילך חוקי או legal tender. אני לא רוצה להיכנס כרגע לשאלה הזאת. הילך חוקי אומר שמישהו, שעסקים במדינה מסוימת חייבים לקבל את המטבע הזה. ביטקוין לא חייבים לקבל, אבל יכולים לקבל. שום דבר לא אוסר עליהם לקבל את זה. לא, אבל למשל, אני לא יכול ללכת היום למכולת השכונתית ולשלם בביטקוין. אתה לא יכול לדרוש לשלם בביטקוין. אם הם בוחרים לקבל את זה, אתה יכול. נכון, אבל הם צריכים את המחירים לנקוב בשקלים. כדאי להם לנקוב את המחירים בשקלים, זה חוקי. איך זה עובד עם חוקי הלבנת הון במדינות מסוימות? זה נושא שאני לא אתחיל להיכנס אליו, הוא גם מורכב, יש לנו, סתם הערת אגב, יש לנו על כל הנושא הזה של ביטקוין, יש כנס גדול בעוד שבוע וחצי, תיכנסו למיטה פשוט, חפשו ביטקוין, אנחנו שם, בעוד שבוע וחצי ברמת אביב, אחת מההרצאות שם היא בדיוק רגולציה בביטקוין, אוקיי? אוקיי, אז אמרתי שיהיו 21 מיליון מטבעות, אני מראה פה מה קצב האינפלציה הצפוי ובעצם מה שיקרה למטבע. הוא התחיל ב-2009 עם 0, לא היו בכלל מטבעות. היה איזשהו קצב ייצור של 50 מטבעות פר 10 דקות בארבע שנים הראשונות. כל ארבע שנים קצב הייצור קטן פי 2. אוקיי? ומי שזוכר את הטור הגיאומטרי יראה שזה מתכנס ל-21 מיליון מטבעות באינפיניטי לצורך העניין, לא ב-2040. אוקיי. טוב, אז אי אפשר לדבר על ביטקוין בלי להראות איזה טבלת מחירים. ביטקוין הרי התחיל לפני 4 שנים והוא היה ניסוי, הוא היה מאמר אקדמי שמישהו פרסם, אז כמובן שלא היה לו שום ערך, הוא התחיל מ-0. באיזשהו שלב, העסקה הראשונה שאני יודע עליה שקרתה בביטקוין, כלומר, עוד לפני העסקה הזאת אנשים התחילו לשחק עם זה, כלומר, ייצרו קצת ביטקוין, העבירו את זה אחד לשני, עשו בטא או אלפא טסטינג לתוכנה. ובאיזשהו שלב, מישהו שצבר קצת ביטקוין, היה רעב, אמר למישהו אחר,
תקשיב, בוא תזמין לי שתי פיצות הביתה, אני אשלח לך ביטקוינס. אני אשלח לך 10,000 ביטקוינס. זה בעצם העסקה הראשונה שהסטאבלית, שמיססה איזשהו ערך בסיסי למטבע. כלומר, הערך של 10,000 ביטקוין היה שווה שתי פיצות. כן, שתי פיצות יקרות. או בזמנו הם לא היו כאלה. באיזשהו שלב קמו אתרי מסחר, האתר הגדול הוא MTGOX שיושב ביפן, ושם גם, משם אני מביא את הטבלה הזאת, את הצ'ארט הזה. המטבע התחיל לסחר בסביבות ה-4 סנט ליחידה, עלה לכל מיני גדלים, הנשיא שלו עד לאחרונה, השיא שלו היה ב-32 דולר, שזה היה בערך לפני שנתיים, ביולי. אחרי הפיק הזה של 32 דולר הוא התחיל לרדת לאט יותר או מהר יותר, הוא הגיע ל-2 דולר, היו כבר מלא כתבות, ביטקוין מת, הניסוי התפוצץ, הפונזי התפוצץ וכו'. ואז בעצם ראו שלא, גם כשזה הגיע שתי דולר, זה היה איזשהו רזיסטנס, ואנשים שמאמינים שביטקוין היא השקעה טובה, החילו לקנות. עכשיו ביטקוין התייצב על 6 ועלה ל-10, ולאחרונה היה איזה פיק מאוד חזק בחודשים האחרונים, שהוא עלה לכמעט 50. מה השאלה? כן, אם עכשיו אני נגיד רוצה לקנות, כן. אני לא הרי, אמרת שהתפסות הן מוגבלות, בשביל להשאיר את המסתם הזה, כן. אני צריכה מישהו שיש לו ביטקוין בשביל, נכון. לתת לו איזשהו שירות ולקבל אותו. או לשלם לו כסף ולקבל. כן, אבל איך אני יודעת למי יש? הרי היום זה מוגבל, זה לא... לא, איך את יודעת למי יש? את לא יודעת למי יש, אבל את יודעת מי רוצה למכור. יש אתרים שבהם מי שרוצה למכור ביטקוין מפרסם את זה. יש אתר שנקרא Local Bitcoins, שהוא פשוט פיר טו פיר ככה טריידינג. את יכולה לפרסם שם הודעה, אני מוכר עכשיו 5 ביטקוין במחיר של 55 דולר ליחידה. אני יודעת שבאמת יש לו את זה, אבל זה לא משהו... לא, את יודעת שהוא רוצה למכור. עכשיו, את נפגשת אותו באיזה בית קפה, הוא מראה לך את הביטקוין, שולח לך את הביטקוין, אתה נותן לו דולרים, זה אופציה אחת. זה מה שאני מתעסקת, מה הוא מראה לי? אתה תכתוב את ה-IP הזאת ש... אני לא יודע אם אני אספיק להראות את זה, אבל יש אתר, הדרך הכי קלה, יש אתר שנקרא blockchain.info. באתר הזה פשוט אפשר להסתכל על כתובת ולראות כמה יש לו, אבל לא מספיק שהוא יראה לך שיש לו ביטקוינס. בסוף צריך לשלוח לך את הביטקוינס. ברגע שהוא שלח, את יצאת אצלך איזשהו ענק, ואת יכולה לראות ברגע שהוא שלח לך, ואז לתת לו את הכסף. לא, אם יש מקום שנכון להיום אפשר לראות כל כתובת, כמה יש לך? כן, זה blockchain.info, בדיוק, שאלה מצוינת. אבל שאלת על קנייה, אז אופציה אחת זה פשוט למצוא בן אדם פרטי ולקנות ממנו, אופציה אחרת היא לעבוד דרך בורסה, MTGOX היא הבורסה הגדולה בעולם שנמצאת ביפן. אני ומני רוזנפלד הם... מה? אני ומני רוזנפלד הבעלים של האקסצ'יינג' של ביטקוין, האקסצ'יינג' הישראלי הראשון, שנוסע לפני שנה וחצי. היום כבר יש לנו גם מספר מתחרים. יש כמה אופציות לקנות, אפשר אחר כך לדבר איתי עם... לא לגבי... היום יש פה קצת בעיה בישראל, אני אתן מאמר מוסגר, היום קצת קשה לקנות, יש... אנחנו הורדנו את האתר לתקופה של שבועיים לצורך ההיערכות, כי פשוט הביקוש לביטקוין בישראל עלה בצורה מטורפת בחודשיים האחרונים. עשינו מחזורים מסוימים, הביקוש עלה פי 10, פי 20 תוך חודש. אז טוב שלא, אני לא ארחיב כרגע על זה. אבל זה המחירים. אני אנסה לתת פה... טוב, בוא נעצור אולי לשאלות, בני, אתה רוצה לעלות? אני אצטרף אליך, כן. שעה הרצאה כאילו היא טכני, ואני חושב שיהיה לי יותר זמן, אז פה כרגע נדלג עליו, נעשה שאלות. טוב, לא צריך את זה לבטא. גיל, אתה רוצה לחלק מיקרופון או שלא צריך? אני פשוט תחזרו על השאלה, לא? כן, אני אתם תחזרו על השאלה, או? נזרום, כן. Who does the regulation for you? נניח, בארצות הברית, there's a security exchange commission. מי עושה את הרגולציה של ביטקוין, מה הערך של ביטקוין, כמה מטבעות יש? What's the governing body, and what laws does it have to abide by? רגע, שאל פה נראה לי שתי שאלות נפרדות. קודם כל, מבחינת כמה ביטקוינים יש מהר שלהם וזה, זה כאילו זה שוק חופשי, אין על זה פיקוח. יש, קודם כל יש את הפרוטוקול ביטקוין שהוא קבוע, הוא קוד פתוח, הוא קובע כמה ביטקוינים יש ובאיזה כסף נוצרים. הערך שלהם זה לפי היצע וביקוש כמה שאנשים מוכנים לשלם עבורו. עכשיו, מבחינת רגולציה, זה דבר שהכי רלוונטי פה, זה הרשות לאיסור הלבנת הון, שהיא, התפקיד של זה בוודאי שבאמת לא משתמשים בביטקוין בשביל להלבין הון, וזה משהו שהוא בתהליכים כרגע, אבל לא יודעים בדיוק מי זה, מה זה, אנחנו נפגשים גם עם כל מיני גורמים שם, להסביר למה זה ביטקוין, ושברור איך הם בעצם מטפלים בזה. יש לזה כוח חוקי? כאילו, יש משהו שהוא עובר על החוק, להגיד שיום אחד ביטקוין שווה
מיליון דולר לביטקוין אחד? מותר, בכל מדינה שאני מכיר בעולם, או באף מדינה שאני מכיר, לא יצא חוק שביטקוין הוא לא חוקי. אוקיי? במדינות, ארצות הברית, אירופה, יפן, סין, ישראל, מותר לבוא ולקבל ביטקוין, מותר לבוא ולסחור בביטקוין. אבל מה שכן, יש את הדארקנט וכל הקטע הזה. יש הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות עם ביטקוין, אפשר לקנות עם זה סמים, אפשר, כמו במזומן שאתה יכול לפגש עם סוחר ברחוב, ביטקוין הופך את זה לקצת יותר קל. אבל זה לא, השימושים העיקריים של ביטקוין, זה לא, לא בשביל זה אנחנו פה, כן? לא, כאילו היא דיברה על חוקיות, אז בגלל זה אני... כן, זאת אומרת, ביטקוין הוא מטבע, אפשר לעשות איתו דברים חוקיים, אפשר לעשות איתו דברים לא חוקיים, אוקיי? וכל מדינה אחראית להחליט בעצם מה החוק שלה. אף מדינה לא אמרה שום דבר על זה שביטקוין הוא לא חוקי אצלה. ולהפך, קמו גופים מאוד מאוד רציניים שעובדים בשיתוף פעולה עם בנקים ועובדים, כן? הם עשו שטאפים, עובדים בקנה מידה מאוד גדול. אז לי לפחות אישית, אין שום סיבה להניח שמדינה מערבית כלשהי תאסור על ביטקוין. למעשה הפוך, אני חושב שמדינה מערבית, נורמלית, מודרנית, שתומכת בחופש וזכויות הפרט, לא יכולה לאסור על ביטקוין. כי לאסור על ביטקוין זה כמו לאסור על אימייל. אני יכול לשלוח ביטקוין דרך אימייל. אז מה, יאסרו עליי לדבר עם מישהו באימייל? זה לא מסתדר אצלי. לאסור על ביטקוין זה יותר כמו לאסור על שיתוף קבצים. בהצלחה. שיתוף קבצים בסדר, מלא. פה לפחות יש פה איזשהו אלמנט שאתה יודע, כשאתה משתף קובץ, זה לא חוקי הרגע, רק שזה קובץ שהוא שייך כביכול למישהו אחר, כעניין רוחני וכו'. בביטקוין אפילו לציין את האלמנט הזה. כלומר, ביטקוין זה משהו שאני יצרתי למחשב שלי, אני מעביר אותו למישהו אחר, לא פוגעים פה באף זכויות של גורם שלישי. חוץ מהלבנת הון, לדוגמה. וממשלות. מה? אני חושב 200,000 דולר של... מישהו מאיפשהו, לאן שהוא... עדיין אסור להלבין הון. כלומר, גם בשימוש בביטקוין, אם אתה מקבל עכשיו 200,000 דולר, יכול להיות שאתה צריך להצהיר על זה. או אם אתה ממיר את זה לשקלים או לדולרים, יכול להיות שאתה צריך להצהיר על זה. זה בינך לבין הרואה חשבון שלך. ואתה יודע, זה לא חוקי לעבוד עם זה, אתה צריך לעבוד לפי החוקים של המדינה. אנחנו בעסק שלנו עובדים עם רואה חשבון שלנו כדי שההתנהלות תהיה תקינה. ביטקוין זה בגדול משחק. 500 מיליארד דולר אבל מישהו באמת חושב ברצינות שממשלה של ארצות הברית או ממשלה של סין, שהיא בכלל לא דמוקרטיה, תסכים שהדבר הזה יתפתח? זה השאלה הרי. אני לא יודע בדיוק איך הם יסכימו או לא, אבל אני טוען שאין להם תשובה לזה. אין משהו שהם יכולים לעשות, שהם יעשו את זה. זה אני טוען. אפשר להתווכח על זה הרבה. מסכים. אתה שאלת. יש איפשהו ממשק בין זה לבין מטבעות רגילים? זה היה זירות מסחר ושירותי המדע, כן. כל חברה שממירה, או כל בן אדם שממיר, זה האינטרפייסינג. כן. יש לכם API שרוצים לשלמים? לנו, כביטקוין, החברה הישראלית, אין API, אבל ל-MTGOX, כלומר, אנחנו עדיין לא גוף כזה רציני, החברה בגדול כרגע זה אני ומני. לחברות יותר רציניות שקיימות כבר הרבה זמן, גדילות הרבה כסף, יש להם API, אתה יודעת. למג'נטו. API, נגיד אם אני רוצה... ATI, לעשות מה שאתה רוצה, כן, אבל בדולר, כן, מול החברה היא. לא, אם אני רוצה בשקלים. אני אומר, בשקלים אנחנו עדיין לא פיתחנו API, אני לא מכיר אף אחד שפיתח API שקלי. ויש לכם בתוכנית, סליחה. הכל בתוכנית, אבל יש דברים יותר בורים כרגע, שם מאחור. אחד מהחוזקות זה שהסכום יהיה קבוע של 21 מיליון, נכון? כן. מה בעצם מבטיח ומה בעצם היכולת שזה לא יהיה 200? תראה, בעיקרון יש פרוטוקול, זה פרוטוקול שהוא קוד פתוח ולמעשה כל הרשת מורכבת מצמתים, זה מחשבים שמפעילים תוכנה לפי הפרוטוקול. ברגע שאיזושהי תוכנה תחליט שפתאום קמים 200 מיליון ביטקוין, אז זה כבר לא ביטקוין, זה משהו אחר שהוא לא תואם פשוט את הפרוטוקול הזה. אז כאילו, אז פשוט אותם ביטקוינים שכביכול תוכנית להתעסק איתם, זה לא יהיה ביטקוינים אמיתיים, כל מחשב אחר שמופיע ביטקוין לא יכיר בזה כאיזשהו משהו תקין. שם. העובדה שזה קוד פתוח פותחת את האופציה להאקר מאוד חכם להרוויח גם בכסף מהביטקוינים האלה, כי אני לא יכול לפרוץ את המחשב של הפדרל ריזרב. כן, אז ההאקר צריך להיות מאוד מאוד חכם, כי טובי מומחי האבטחה בעולם עברו על זה, כן? הפרוטוקול חי 4 שנים, חצי מיליון דולר בסוף לא הולך ברגל. אנשים הסתכלו על זה, לא מצאו פרצות בפרוטוקול. מצאו, כן, מצאו הרבה יותר, מצאו פרצות מיניהם בכל מיני אתרים. האתרים היותר רציניים בדרך כלל לא פגעו במשתמשים שלהם. כלומר, אם פרצו לאתר וניקו איזה משתמש של האתר, האתר הרציני פיצה את המשתמש מהכסף של האתר עצמו. יש אתרים יותר קטנים שכן נעלמו בעקבות זה. זה אבולוציה, כן? אבל זה כל אתר אחראי להבטיח את השרתים שלו. פרוטוקול לא נפרץ. אוקיי,
שתי שאלות ששתיהן יחסית קצרות. ראשונה לגבי מיסוי, מה מונע מזה בעצם להפוך למשהו שהוא כמו בארטר? האם נכון להיום יש מיסוי, או שחלק מהתקופה הזה, מהמינוף שזה כרגע, זה כי אני מוכרת לך משהו, ממשלה לא יודעת על זה שום דבר, ואני מנצלת את זה בתור עסקת בארטר? שאלה השנייה שלי, בעיקרון, קודם כל יש מיסוי. אם את עושה איזושהי עסקה, מוכרת משהו, ואת מרוויחה מזה, את צריכה לשלם על זה מס. מבחינה טכנית, יש כל מיני דרכים, את יכולה לקחת את הסכום השקול בשקלים, ולהוציא את החשבונית ולהגיד, זה הרווח שלך, וזה את משלמת מס. עכשיו, יש גם גורמים שיכולים לנסות לעבוד שחור ולהבליא מס, כמו שהם יש כאלה שעושים את זה עם מזומן, יכולים לנסות לעשות את זה גם עם ביטקוין. יצליחו, לא יצליחו, שלט יצליח לחוף את זה, זה שאלות מצוינות, אבל לא, זה לא טריוויאלי לנסות להעלים מס, כי בסוף העסקה הפיזית עצמה, כן, רואים אותה, וגם יש להם כל מיני שיטות, אז... כן, בהקשר של מס, שווה לציין שמני פה בעיקר התייחס לעסקים, לגבי אנשים פרטיים יש איזושהי התחלה של בשורות טובות בכיוון, זה עוד לא קונקרטי, אבל אני דיברתי עם איזשהו רואה חשבון שאמר, לדעתו ביטקוין עכשיו כמטבע זר, המטבע זר לא משלמים מס על רווחי הון. כלומר, אם קניתם ביטקוין בדולר, אם אתם מוכרים אותו ב-$1,000, אתם מקבלים את זה נקי. זה כרגע לא לציטוט, אפילו שזה בטלוויזיה, זה לא רשמי, זה לא שח, אבל זה הכיוון שאני שמעתי. ובגלל החלוקה הזאת של ה-21 מיליון מקסימום, יש יתרון ל-early adapters, בגלל השאלה הזאת? כן, זה כמו, ביטקוין הוא מטבע סטארט-אפ. כלומר, כמו שבחברת סטארט-אפ, מי שמשקיע בה בהתחלה ועוזר לה להצליח, אם באמת מצליחה הוא מרוויח מזה. לא דבר עם ביטקוין, מי שבהתחלה היה איתו לאורך כל הדרך, השקיע בזה, מין בזה, תומך בזה, אז הוא עזר לביטקוין להצליח, וגם הוא מרוויח מזה בסוף. עכשיו פה יש את החישוב המתמטי שגיל פה הזכיר לנו קודם, שבעצם נניח תזרמו איתי שנייה, שביטקוין יהיה מתישהו עוד 30 שנה, 1% מכלכלת העולם. למה? כי נטוורק אפקט, עוד אנשים ועוד עסקים יוכלו לעבוד מזה, לא משנה למה. נניח שזה יקרה, וביטקוין יהיה 1% מכלכלת העולם, יש רק 21 מיליון מטבעות, כלכלת העולם היא אלו ביליוני, טריליוני, whatever דולרים, כלומר, כל ביטקוין יהיה חייב להיות שווה לפחות $1,000, $10,000, סדרי גודל כאלה. יש לי שאלה אחרונה, כי גם נגמר הזמן. גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך, כי הוא בתור משקיע, הייתם אומרים לי לקנות ביטקוין או... אנחנו לא יכולים להמליץ על זה. לא, מצע מחייב. הם אומרים לך שלא תשלם מס, אבל הם לא מועצים לך... אני משקיע סכום יפה, אחוז יפה מהכסף שלי במי. הם לא מוכרים עכשיו את הביטקוין. אני לא מוכר את שלי פחות מ-$100. מחכים את זה בתקנה. תשובה טובה. אני רק אגיד משהו אחד, אני מזכיר עוד פעם, מי שרוצה, אין לנו פה הרבה זמן, מי שרוצה לבוא לשמוע עוד, יש לנו 4 הרצאות שונות בכנס שיהיה עוד שבוע וחצי. 21 במרץ, יום חמישי, תיכנסו למיטאפ, תירשמו. תחפשו אותם במיטאפ.com. כן, תודה רבה. סבבה, תודה רבה, יש... יש 10 דקות הפסקה.